שלום לכם. היום אני רוצה לספר סיפור ישועה מדהים שקשור למייל שקיבלתי אתמול בלילה. אתמול בלילה קיבלתי מייל מיהודיה שאני לא מכיר אותה, והיא כתבה במייל שהיא שולחת 100 שקלים תרומה לעמותת תשמח צדיק ביבניאל. ומה הסיבה? היא כותבת, היות וזכיתי בזכות הצדיק ללדת בן בכור בגיל 40. ולכן אני אומרת תודה לצדיק ושולחת 100 שקל תרומה. שמחתי לקבל את המייל הזה, זה שימח אותי מאוד מאוד, ומיד כתבתי לה מייל חוזר ושאלתי אותה פרטים על הסיפור, אולי יכולה להתקשר אליי וכדי שאני אכתוב את הסיפור הזה. ואז בבוקר, היום בבוקר בשעה 8:30 היא החזירה מייל והיא כתבה את הסיפור בקצרה. היא כותבת שבמשך 3 שנים היא ניסתה להיפקד וללא הצלחה. חברה סיפרה לה על המקווה ביבניאל שמסוגל לפקוד עקרות, והיא הגיעה יחד עם החברה שלה, הם עלו לציון של הצדיק להתפלל, לקרוא תהילים, אחר כך היא ירדה למקווה מלכה שנמצא במורד ההר, היא טבלה והיא אומרת שהיא נפקדה באותו חודש ללא טיפול. זאת אומרת, אלה ישועה באותו חודש שהיא טבלה, היא זכתה להיות בהיריון ונולד לה בן הבכור. וכמה זה מתאים דווקא היום לשמוע את הבשורה המשמחת הזאת, כי היום זה י"ב בניסן, שאנחנו עושים סיום מסכת בתענית בכורות. והיא כותבת שהבן הבכור הזה הוא כבר בן 2.5, והיא זכתה גם ללדת בגיל 42 את הבן שלה בזכות הצדיק מיבניאל, והיא כל יום מודה להשם על הניסים שעשה איתה וגם על הצדיק מיבניאל שבזכות הצדיק היא זכתה להיות אימא בגיל 40. זה סיפור הישועה של היהודייה ששלחה לי אתמול מייל בלילה.